ברוכים הבאים לפודקאסט רואה חשבון עם צבע. אנחנו עכשיו במצב מלחמה, ויש לי אורח ראשון מאוד מיוחד, במיוחד בתקופה הזאת. קוראים לו אורי אלון, הוא שכן שלי, האמת שאני מכיר אותו מאז שהוא ילד קטן, בן כמה? בן 5, 4, משהו כזה. ולמה הבאתי אותו? כי אורי ניצול מהמסיבה ברעים. אז קודם כל, אורי או אורי? אורי. אורי. אורי, כן. מה קורה? ברוך השם. איך אתה? כל יום מתנה חדשה, כמו שאומרים, כאילו. כן, אצלך זה ממש ככה. יום הולדת, תאריך חדש של יום הולדת, כמו שאומרים. אני בסדר, ננסה, אתה יודע, להקל את הסיטואציה. נסים להתקדם בעיקר, לא להתעקע, אבל מעכלים בעיקר. קודם כל, איך אתה היום? איך אתה בימים אלו אחרי כל עוד מעט נדבר על מה שעברת, אבל... תשמע, ימים ראשונים, כאילו, כן, אתה... לא יודע אם נקרא לזה הכחשה או משהו, אבל אתה כן כאילו מנסה לא לחשוב יותר מדי לעומק, כאילו בכל זאת לא כל בן אדם צריך לראות מה שראינו, את הכמות גופות, את הכמות מראות קשים, אז בהתחלה אתה מנסה להכחיש את זה, אחרי זה אתה כן קצת חושב על זה ואומר בואי, הייתי כאילו שנייה מלהיחטף, הייתי שנייה מלמות, ועכשיו בעיקר אני בשלב שאני מנסה לצאת מזה, כאילו, אתה יודע, לחשוב על זה, כן לא להגיד לא הייתי, לא קרה, לא היה, אבל כן לנסות להתקדם, כן לנסות להתגייס, כן לנסות כאילו לתרום, לעבוד, לפעול, לא להישאר במיטה בבית ולחשוב מחשבות כאילו זה טורף אותך. המחשבה הזאת לדעתך עכשיו היא מחלישה? עכשיו שאתה חושב על זה, על מצב שהיית בו? זה לא מחלישה, זה פשוט... זה גורם לך לחשוב כאילו דברים כאילו של למה אני ולא הוא, או למה... כל מיני דברים כאילו ש... אתה יודע, בכל זאת יצאנו חברים, כמות האנשים שראיתי בעיניים שלי, אתה יודע, רוקדים לידי, רקדתי לידם, ואחרי זה לא עלינו, ראיתי את הגופות על הכביש, או עכשיו אני רואה תמונות שלהם נחטפות, כאילו, עם הצמיד של המסיבה, כאילו, שאתה אומר, כאילו, אתה שואל שאלות, כאילו, למה אני, כאילו, מה עשיתי, כאילו, מה זכיתי, כאילו, איזה צ'אנס הוא רוצה להראות לי, אני בן אדם מאמין, מאוד, כאילו. אז אני מאמין שהכל זה מאלוהים, כאילו, אז זה כן, כאילו, אתה נכנס קצת לשאלות ובלבולים, כאילו, כי זה הכל היה עניין של חצי שנייה טעות לפה, חצי שנייה טעות לשם, והכל היה שונה. אוי, מטורף. זה ממש... גם באמונה זה שם לך כל מיני שאלות. ברור, כן. אוקיי. אני חושב גם לאנשים שלא באמת באו ומאמינים ישר, כאילו, כולם הרגישו שם, כל מי שניצל הבין שהוא ניצל, כאילו, או בזכות איזה מלאך שומר בדמות של איזה אבא שבא ועשה נגלות, או פשוט אינטואיציות והחלטות שכאילו לא אנושיות, שזה באמת אלוהים, כאילו שרק הוא, אתה יודע, מסדר לך את זה. אתה מרגיש שגם זה מה שהיה לך שמה? כן, ברור, בוודאי. אני מרגיש שהיה לנו שמירה מלמעלה. וואו. אולי סבא שלי זיכרונה לברכה, אולי זכויות, לא יודע, אבל באמת כאילו, היה לנו איזה שמירה מלמעלה. אוקיי. טוב, אז בוא רגע ניכנס שנייה, אתה קודם כל, מי אתה, מה אתה עושה בחיים? נתחיל מזה. אני אורי אלון, בן אוטוטו 23, גר ביישוב פסגות בבנימין. השתחררתי מצה"ל לפני 8 חודשים בערך. אתה כבר בן 23? אוטוטו. מה זה, גדלת? גדלתי, ראית מה זה? וואלה, גדלנו. עכשיו השתחררתי לפני איזה 8 חודשים מהצבא, הייתי בגדוד שמשון, בכפיר קרבי, הייתי חפ"ק מ"פ וזה, היה לה שירות מעניין ברוך השם. וואו. עכשיו אתה יודע, אני יותר כאילו מחפש בדיוק, עבדתי עכשיו במשלוחים, עכשיו עזבתי, אני רוצה אולי להיכנס לתחום של האבטחה, אולי של גמל ביישוב, אולי כאילו, אתה יודע, בדיוק עכשיו הייתי בשלבים לפני המסיבה, כאילו, לפני שכל החיים נעצרו, כאילו, הייתי בשלבים לבדוק, כאילו, מה נקסט, מה הבא, מה הלאה. זהו בגדול, אני יודע, כאילו, בן בכור, יש לי עוד 3 אחים, אח שלי עכשיו בעזה, כאילו, משרת גם... אחיך עכשיו בעזה? אחי בעזה עכשיו. וואו. יש לי 2 אחיות, אחות בת אוטוטו 19 ואחות בת 16 כזה, בערך פלוס מינוס. אתה ראית בעצמך מתלבט. כן, כן, שלא תעבוד אחרי זה, משהו כזה, 16 אני מעריך. אבא שלי בא מפרו, אמא שלי באה מצרפת, 2 עולים חדשים, וזהו בגדול. אוקיי, עכשיו בוא נדבר שנייה אז על המסיבה. תכלס. אז לפני שמדברים על המסיבה, אני צריך לקחת חצי שנייה צעד אחורה, כאילו, שאנשים יבינו מה זה הנובה הזאת, מה זה המסיבה הזאת. אני יוצא למסיבות כבר בסביבות 3 שנים, משהו כזה, אולי אפילו קצת יותר. שמסיבות טבע לאנשים זה נראה כאילו, אתה יודע, אנשים שלא מבינים באמת ושלא בכל העולם הזה, אתה יודע, זה נראה סטלנים כאלה, או בסמים, וזה, כאילו, זה... עכשיו, אני חייב להסביר לך משהו על הקהילה הזאת, על הקהילת טרנס אפילו. זה
משהו שאין בשום מקום, לא במועדונים, לא ביציאות, אפילו לא עם חברים, זה שאתה מגיע, שאתה נכנס לרחבה ואתה רואה את כל האנשים היפים וכאילו שם בחיים לא תמצא מכות, לא תמצא ריבים, לא, אפילו לא עם בחורות, הכל שם באווירה כאילו אנשים, למה אני התאהבתי בזה כל כך? ואני פחות אוהב מועדונים, פחות אוהב את הצפיפות, זה באמת פתוח, זה בטבע, זה כולם שם בווייב, כאילו אותו וייב שלך, אנשים טובים, רק שמחים, רק שמחה יש שם. לא הייתי כאילו, יש כל מיני כאילו הפקות שוואלה נהרסו קצת, כאילו שעם השנים האחרונות כאילו קצת נכנסו קהל פחות כיף וקצת זה, וזה מרחיק אותך, כי אתה לא אוהב את המכות ואתה אוהב את כל האווירה, באמת האווירה. והנובה באמת זה אחת ההפקות שאני יודע להגיד לך כאילו שכולם שם אנשים יפים, כולם שם אנשים שמחים, כולם, כולל כולם, אין אחד שלא. עכשיו, שאמרו לנו, בן דוד שלי אמר לי, הנובה הזאת, הוא אמר לי, כאילו, אין סיכוי שלא הולכים, אין סיכוי שלא הולכים. אני קצת היה לי יקר, האמת, כמעט אמרתי לו שלא, אבל כאילו, זה לא היה איזה משהו שהיה אפשר לחמוק מזה. באמת סגרנו שאנחנו הולכים, וההופעה ענקית, כאילו, זה בחצי פסטיבל, 3 במות, כאילו, מקומות של ציורים, מקומות של משז, פסטיבל, כל דבר ועניין, כאילו, מקומות של אוכל, זה היה אמור להיות המסיבה, כאילו, הכי טובה, מזה הרבה זמן, באמת, אנחנו התרגשנו, מחכים למסיבה הזאת הרבה זמן. זאת אומרת, זה אירוע, זה אירוע שמצפים לו. זה אירוע שמצפים, זה אירוע שמחכים לו, אנחנו באמת בהתרגשות מחכים לו, כאילו רק סופרים את הדקות, יעני, ברמה כזאת, יומיים לפני זה כבר לא ישנים, מהתרגשות, באמת ברמה כזאת, ואני יוצא הרבה למסיבות, זה פשוט היה אמור להיות באמת מסיבה גדולה, משמעותית. מסיבה גדולה, משמעותית. עכשיו אנחנו הלכנו, התארגנו, אני והחברים שלי הגענו בסביבות השעה 3. 3 אחר הצהריים. לא, 3 בלילה הגענו. 3 בלילה? כן, 3 בלילה הגענו למסיבה. הגענו עם חברים, פתחנו קנטה וזה בסבבה. מה זה הוא קנטה? רק למי קנטה שלא יודע, אני לא יודע, כיסאות, מחצלת. אני באתי מהמועדונים. אז קנטה זה שאתה מוצא לעצמך את הפינה שלך בהר וזה, שם לך עצמך את כל החבר'ה, אתה יודע, אזור הבטוח. אוכל, שתייה, כזה. אוכל, שתייה, אוהל, כיסאות, אתה יודע, כל מה, הקנטה שלך, כאילו, ככה אומרים. מגניב, אוקיי. עכשיו, באמת סידרנו הכל, התחלנו לרקוד, באמת, ולפני הזריחה איזה מוזיקה, היינו ברחבה כולם, כל החברים, היה מטורף, באמת היה מטורף, היה כזה כיף, כאילו מה שציפינו זה מה שהיה, היינו ברחבה הגדולה. אחרי זה אני זוכר בסביבות השעה 6:15, הלכנו אני ובן דוד שלי ועוד ידידה, הלכנו ליד השירותים, עשינו שירותים וזה, שטפנו ידיים. בסביבות השעה 6:30 אני זוכר, אני מסיים לשטוף ידיים, מסתכל כזה לשמיים, בדיוק הזריחה כזה יפה. רגע, מה התכנון? מגיע 6:15 בבוקר, מה התכנון של היום? לא, הגענו, זה כאילו למשוך את היום עד... המסיבה הייתה אמורה להיות עד... המסיבה הייתה עד 12:00 בצהריים. עד 12:00 בצהריים? כן. אוקיי. אז אתה יודע, אנחנו הלכנו כאילו בדיוק רגע לנשום שנייה האוויר, לשטוף ידיים, לשטוף פנים ולהתרענן. ואז הלכנו, אני זוכר בדיוק בן דוד שלי וזה שוטפים ידיים, אני מסתכל על השמיים, פתאום אני רואה כאילו מטח, אבל לא סתם רגיל, כאילו ראיתי מטחים, הייתי בצבא, הייתי לוחם, אמרתי לך כאילו. אני רואה כאילו בלי סוף, כאילו טילים. עכשיו אני בראש שלי, בהתחלה לא הבנתי, כאילו לא הבנתי את חומרת, הבנתי שיסגרו את המסיבה, הבנתי שאף אחד לא ייקח אחריות אם יורים טילים, לא הבנתי מה הולך להגיע, אתה מבין? ברמה שאני מוציא את הטלפון, כאילו, אתה יודע, מתחיל לצלם, כאילו, וואי, זה בוס, אז נגמרת המסיבה וזה, כאילו, מצלם את המטח. עכשיו מפה לשם נהיה מאוד לחץ, השוטרים התחילו לצעוק שם ברחבה, כאילו, יאללה, כולם לעוף הביתה, לברוח. היו שוטרים במסיבה? היו שוטרים, זה היה מסיבה מאושרת. זה מסיבה שיש שם... הפקה מאושרת, שוטרים, סדרנים, הכל מסיבה, כאילו, אין לך מה לחשוב. אני ברמה אישית, כאילו, נסעתי, אפילו לא ידעתי שזה על גבול הזה. כאילו, לא עניין אותנו, לא הסתכלתי. כי ידעת שזה דבר כזה, אז אני נוסע. כן, ידעתי שזה דבר כזה בטוח ומאושר, כאילו, במשטרה וזה, כאילו, לא חושב על הבעיות האלה. עכשיו, הגענו לא, רגע, מה אמרתי? 6:15, ראית את המטח טילים? 6:30? ושוטרים התחילו להגיד לכולם, כאילו, ללכת לבית. אני בפאניקה, ממש להתחיל לצעוק וזה. עכשיו, אני ובן דוד שלי, אספנו את כל הדברים, הלכנו ליד האוטו. עכשיו, היינו עם 2 רכבים, עם עוד כמה חברים פה מהאזורית. וכולם בהתחלה ישר נסעו, והיה 2 פקקים ביציאות, כאילו, היה 2 יציאות חירום. ואתה רואה את כל הרכבים, כאילו, בפאניקה, הוא מנסה לעקוף את ההוא מפה, וכאילו, ממש לחץ של רכבים ככה, בשתי הצדדים. עכשיו, אני ובן דוד שלי, כאילו, מחשבה, כאילו, הכל טוב, טילים, כאילו, ברמה שפתחנו כיסאות ליד האוטו, התיישבנו, כאילו, אתה יודע, אנחנו בסבבה, בזמן שכולם נוסעים. עכשיו, אני בשיחה עם החבר שעומד בפקקים.
עכשיו ברקע, מרחוק התחלנו לשמוע יריות, כאילו, ואתה יודע, עדיין לא קישרנו, כאילו, אף אחד עדיין לא הבין את הסיטואציה. עכשיו פתאום חבר שלי, אני זוכר, כאילו, בבת אחת מתקשר אליי, פתאום הוא עושה לי, פתאום אנחנו מתחילים לשמוע יריות, כאילו, יריות קרוב, הוא בקו עושה לי, ירו בה, ואני בהתחלה מנסה להרגיע אותו, אני איפה הרחבה, איפה כולם, כאילו, איפה היה המסיבה עצמה, ואני מנסה להרגיע אותו על הקו. דודו, הכל טוב, תברח, דודו, תרוץ, דודו זה, כאילו, אני מנסה לתת לו טיפים. עכשיו, תוך כדי, כאילו, בן דוד שלי ליד, וידידה מבינים את הסיטואציה, מבינים שקורה פה משהו יותר גדול, לוקחים את הרכב והולכים עומדים, כאילו, ליד ממש איפה שהיה כולם, בין שתי המכולות. היה איזה שתי מכולות והרבה אנשים שהיו שם. גם שם פתחנו כיסאות, הבאנו מים לאנשים וזה. עכשיו, באמת, היריות כבר היו קרובות יותר. ובינתיים זה רק יריות? בינתיים זה רק יריות, לא, כבר יריות ירי חי. כבר יריות ירי חי, אתה שומע את זה? רגע, אתם מבינים כבר, זאת אומרת, אתם מבינים שכבר יש פה מחבלים? כן, אני הבנתי כבר שיש מחבלים, לא הבנתי את הסדר גודל. לא הבנתי שיש בשתי היציאות ולא זה, הבנו שיש כבר כאילו מחבלים משהו. רגע, ואז מה קורה? זהו, אז שהבנו באמת זה, אז בן דוד שהלך שאל את אחד המבטחים שאמר כמה זמן נראה לך יסגר פה כל האירוע, כמה זמן נראה לך נוכל לברוח מפה. ואז הוא אומר לו, מה, לא הבנת כאילו שאנחנו מוקפים פה מחבלים כאילו מסביב, אין לנו איך לברוח. אז הוא כבר ידע. כן, המאבטחים כבר ידעו, האנשים כבר ידעו, כאילו לא ניסו להסביר לכולם כאילו... כדי לא להפחיד? בדיוק, לא יודע אם זה טעות או לא, אבל כאילו... אנשים שם גם מסטולים וזה, אתה מבין, לא כולם יודעים מה לעשות, כאילו, כולם ניסו להצטמצם, ראו איזה שתי אנשים עם אקדח, חשבו שזה פה יהיה בטוח, כאילו, אף אחד לא חשב שמגיעים פה גדודים של מחבלים. כן. עכשיו אנחנו, איכשהו אמר לנו את זה, אמרנו, טוב, אנחנו לא נשארים פה כמו ברבזים בטבח, נכנסנו לאוטו, עכשיו עמדנו ליד כולם כזה פשוט בתוך האוטו, פתאום בבת אחת, כאילו, היריות שהיו קצת יותר רחוקות, פתאום אתה שמע אותם כאילו קרובות, ישר התחלנו לנסוע, אנחנו שמענו את זה מצד ימין, התחלנו לנסוע לכיוון שמאל, פתאום אנחנו רואים מולנו, האמר של הזה, עם המחבלים לכיווננו, יורים לכיווננו. הם באו מולכם? כן, הם מתחילים להסתובב, עכשיו אנחנו ככה עם איזה 8-9 רכבים, כולם עוקבים אחרי הרכבים, כאילו, אתה יודע, מנסים להמציא יציאות, מנסים לצאת ממקומות אחרים, כאילו, וכל הזמן אנחנו מקבלים 6-6, כאילו, אנחנו נוסעים לצד ימין, פתאום אנחנו רואים את המחבלים ברגל, יעני, ברמה שהם הולכים ככה, הולכים, אפילו לא רצים, הולכים כאילו ככה, אתה רואה איזה 20 אנשים בורחים, וכאילו פק נופלים, כאילו, ואתה פשוט מסתובב ואתה נוסע, ואתה רואה אותם אפילו, מה זה הולכים? הולכים וצוחקים אפילו, כאילו ככה, אתה יודע, יורים בסבבה שלהם, מסתובבים. היה איזה שלב אחרי איזה שעה, אנחנו היינו בלופ של איזה שעה וחצי עם האוטו, של בריחה רק עם האוטו. אחרי איזה, בערך איזה שעה ורבע, נסענו אחרי איזה 2 רכבים, אנחנו כבר נצמדים, כמעט מגיעים לסוף, ואז פתאום ראינו כמו בסרטים שאתה רואה כזה, עשן אפור כזה, ענן אפור, כאילו מגיע מעבר לגבעה, פתאום אנחנו רואים בבת אחת איזה 7 אופנועים, כאילו ממש מולנו. בן דוד שלי בתושיה, באמת, לא יודע איך הוא צריך להסתובב שם בשטח, ברח עם יונדאי, כאילו, הוא ברח מהאופנועים, כאילו, כמו טרקטור הוא ברח, באמת ברמה כזאת. הצליח לנסוע, אני אומר לך, כאילו, איכשהו הצלחנו להיעלם עוד פעם לאופנועים, ואנחנו עדיין בשטח עכשיו, השטח הזה הוא נמצא 5 קילומטר מהגבול, לא יותר. אנחנו נוסעים, פתאום ראיתי מטע... רגע, והאופנועים האלה אחריכם? היה לו אופנועים על אחרינו, כאילו, היה שתי... אתם במרדף? אנחנו במרדף, כל הזמן הזה היינו... מה עובר לך בראש ברגע ש... אני כאילו לא יודע, אני מנסה לדמיין את זה, תשמע, זה... לי כאילו עובר צמרמורת בגוף. אז לא, אז באוטו כאילו עוד ניסינו לשמור על פיקוס. קור רוח? קור רוח, כאילו גם בהתחלה אספנו אנשים, כאילו התחלנו לברוח, אז אספנו קצת אנשים, היה אצלנו יותר אנשים, פחות אנשים, כאילו הם ירדו, הם עלו, כאילו היה שם כאוס, ואז באמת שהגיעו השלבים עם האופנועים אחרי איזה שעה ומשהו, כאילו הבנו שאין לנו איך לברוח עם האוטו. והתחלנו לחשוב על כאילו איפה מתחבאים, ואז אנחנו נוסעים, ראיתי מטע אבוקדו, עכשיו אבוקדו, העלים שלו יורדים ממש למטה, כאילו כמעט מסתירים את האדמה. אמרתי לבן דוד שלי, כאילו התחלתי להתווכח, אמרתי לו תעצור פה, בהתחלה לא רוצה לנסות לתמרן עם הרכב, באמת ברוך השם הקשיב לי, עצרנו, קפצנו מעל הגדר, אני, בן דוד שלי והידידה. כי הבנתם כבר שעם האוטו... עם האוטו לא היה אפשר לברוח, כל יציאות, כל מקום היה מחבלים בכל מקום, ופשוט עשו שם טבח נוראי, כאילו, בכל מי שניסה לברוח, כל מי שהיה בהתחלה בפקקים, כולם, פשוט יהרגו את כולם. אז הבנו שאין לנו סיכוי, אנחנו קפצנו למטעים, רצנו שם, התחבאנו בהתחלה מתחת לאיזה שיח, אחרי שאנחנו רצים בתוך המטעים איזה רבע שעה, התחבאנו שם בסביבות השעה. אחרי איזה שעה ככה התחלנו פתאום לשמוע את האופנועים שלהם, כאילו עוברים בין המטעים. הבנו שזה מסוכן, החלפנו מקום בתוך המטעים,
רגע, אתם שעה שוכבים במטה. שעה שוכבים במטה, מבינים את הסיטואציה שם, נשים... שוב פעם, ומה? מה? מה ששם הולך... מה, כאילו אתה שוכב במטה, שעה. אז כשאנחנו שוכבים שעה במטה, כאילו, אז הידידה שהייתה נתחילה לדבר עם ההורים וזה, כאילו, להכניס... אני לא רציתי לדבר עם ההורים. היה לכם קליטה בטלפון? כן, שם עוד היה לנו קליטה. אני מנסה להתקשר למשטרה, מנסה זה, כאילו, המשטרה לא עונים לי. המשטרה בהתחלה בכלל לא ענו. ותוך כדי אני מקבל סרטונים, כאילו, סרטונים בוואטסאפ של מחבלים שחוזרים עם אמרים לעזה וחוזרים חטופים וזה, וכאילו, אני... בערך איזו שעה הזאת כבר? זה בערך בסביבות שעה 9:30 כזה. זאת אומרת, זה 3 שעות אחרי שאתה רואה את הטילים. 3 שעות אחרי שאני רואה את הטילים, כן. 3 שעות בערך אחרי שאני רואה את הטילים. ואז גם שם, שאנחנו שוכבים, כאילו, אני כבר די התחלתי להבין את הסיטואציה, כאילו. אני זוכר אפילו בן דוד שלי אומר לי, כאילו, מה, תתקן משהו בחמ"ל וזה, ואני רואה כאילו תמונות של חוזרים חטופים ואמרים, אמרתי, כאילו, אני לא יכול להגיד להם את זה עכשיו, כאילו... זה יחליש אותם. זה ברור שזה יחליש אותם, כאילו. ניסינו להישאר, עכשיו כל הזמן אתה עסוק במחשבה של לשרוד, שאתה שוכב בשיח, אתה לא שוכב כאילו ככה נח, אתה שוכב בשיח ותוך כדי בעיניים אתה מחפש את הרגליים שלהם, אתה מחפש משהו. גם הקפדתם לא לעשות רעש? כן, הקפדנו ברמה שלא ללכת על זה, אתה יודע, ללכת ממש בין העלים היבשים וזה, כאילו שלא ישמעו אותנו, ממש כאילו, קלטנו את הסיטואציה, היינו בתוך זה, אנשים היו שם מסטולים וזה, היינו חדים כאילו. הייתם רק אתם שם או שהוא עוד אנשים? אני בן דוד שלי וידידה, לא, שם רק אנחנו. רק אתם? רק אנחנו, כאילו, בהתחלה, לא ראינו אף אחד עוד. עכשיו, אחרי זה, כשהחלפנו מקום שני, אז פתאום שמענו כבר אותם, שמענו את הערבים, כאילו, את החמאס מחפשים, כאילו, שמענו את הדיבור שלהם, את האלפה, זה. הבנו שמחפשים אותנו שם, ושמסוכן שם די. החלטנו לחזור חזרה לאיפה שהכננו את האוטו, לחפש אותו. אנחנו הלכנו לכיוון האוטו, עכשיו אנחנו בלופ של איזה שעה מחפשים את האוטו. לא, כי לא ידענו בדיוק איפה חנינו אותו, כי חנינו אותו עם הלחץ ורצנו לאמצע, לא צריכנו למצוא אותו בהתחלה. ואז החלטנו שאנחנו עוברים את הגדר עוד פעם, של המטע אבוקדו, עוברים אותה כאילו חזרה לשטח איפה שהאזור של המסיבה, ומחפשים את הרכב כאילו יותר בשטח פתוח. איך שאנחנו עוברים את הגדר, מתקדמים קצת, אנחנו ממש בשטח כאילו ממש פתוח לגמרי, פתאום אנחנו רואים כאילו 50-60 מטר מאיתנו אנחנו רואים את האמר כאילו ככה של המחבלים, כאילו ממש את היריות עוד הפעם, כאילו זה לא נגמר, כל הזמן הזה אנחנו ממש כמו רצים לנפשנו. עכשיו אנחנו רואים את האמר, אנחנו מתחילים לרוץ חזרה לכיוון המטעים, עכשיו זה ממש שטח פתוח, כאילו רק הם צריכים לראות, לנסוע חצי דקה והם אוספים אותנו, אני אומר לך שם גם אחד הרגעים שיותר חשבתי שזהו נגמר. עכשיו אנחנו רצים באמוק, והידידה שהייתה איתה פתאום כאילו צריכה לתפוס את הצד וזה, והיה לה קשה, כאילו, היה לה קשה, אנחנו אחרי מסיבה, אנחנו אחרי ריקודים, אחרי 4 שעות כבר כמעט בורחים על החיים שלנו. התחילה, אני זוכר כאילו את המשפט שלה, כאילו, די, אני לא יכולה, כאילו, תגידו להורים שלי שאני אוהבת אותם, כאילו, שזה, ואני בראש לי, כאילו, במחשבה, אין סיכוי שאנחנו יכולים להשאיר אותה שם, כאילו, אם אנחנו נשאיר אותה שם, אני לא אחזור להיות אני, כאילו, גם אם אני צריך איכשהו לחזור לבית, אי אפשר, כאילו, אני אשתגע במחשבה. אני זוכר כאילו ממש, אני תופס את היד, תוך כדי בן דוד שלי צועק לעדן, זה לא נגמר, כאילו, אנחנו רק התחלנו, כאילו, הכל טוב, אנחנו על זה. רצים, אני זוכר, כאילו, כל פעם, אני אומר לך, אני מקפיץ אותה מעל הגדר, לא יודע מאיפה באו לי הכוחות, כאילו, היא באה, שמה רגל לגדר, מעיף אותה מעל. חזרנו למטעים, אני אומר לך, רצים. כשאנחנו רצים, איזה רגע אחד אנחנו רצים, כאילו, מגיעים לסוף של המטעים, פונים פני ימינה, פתאום אנחנו רואים בערך 5 מחבלים, ממש מולנו במבט של 15 מטר מאיתנו. רק כמו שהפריד בינו זה הגדר של המטעים. והם קלטו אתכם או הם קלטו אותנו. ישר כאילו גם הסתובבנו שם. רגע, איזו גדר זאת? שנייה. זה גדר... גדר עץ, גדר תיל? לא, גדר מברזל, הגבוהות האלה, הגדר מברזל הגבוהות. שצריך לקפוץ מעליהם. כן, צריך לקפוץ מעליהם, אי אפשר כאילו להזיז אותם או להתנגש בהם או משהו, כאילו, זה... צריך ממש לעבור מעליהם. אוקיי. שממש ראינו אותם בעיניים במבט של איזה 15 מטר, הסתובבנו, התחלנו לרוץ כאילו בין הבטאים, עכשיו אתה שומע את היריות, אתה כבר לא שומע את הטיונג, אתה רואה את העצים לידך, כאילו, אתה רץ, אתה רואה את העץ זית לידך, כאילו, את העץ אבוקדו, בום, מתפוצץ, כאילו, וזה, אתה מבין שהם יורים לכיוונך. רצנו, וזה גם עוד אחד הניסים שלנו. איכשהו פתאום מהריצה הזאת הגענו לאוטו. איכשהו, כאילו, באמת עלינו, עברנו את הגדר במהירות, נכנסנו לאוטו. עכשיו נסענו, עוד לא הצלחנו להבין איפה אנחנו מבחינה גיאומטרית. כן. המפות לא עבדו, המשטרה לא ענה, כאילו אף אחד לא אומר לך, כאילו אני שולח כאילו מיקומים, כאילו, המשטרה לא ענה, אני שולח מיקומים לידידות שלי וזה, אני אומר להם כאילו, בבקשה תבואו, כאילו, תצילו, שלחו איזה מיקום, משהו. אומרים לי מיקום בדרך, עזרה בדרך.
עכשיו, שאמרו לנו את זה, אני מקופץ לך רגע אחורה עוד פעם למטעים, כאילו, שאמרו לנו את זה, כאילו, אנחנו מחכים, כאילו, והיה איזה רגע שאנחנו שוכבים שם במטעים, אחרי שאני שולח לה את המיקום, כאילו, שהמשטרה לא עונה, ואנחנו באמת, אתה מרגיש לבד, באמת, לבד, ואז היה איזה שלב שראינו אותם, כאילו, ממש עוברים איזה 3 מטעים לידינו, אתה ממש רואה את הרגליים של החמאס. עכשיו, אני שם, נגיד, השלמתי עם המוות שלי. כאילו, הבנתי שזה או להיחטף או למות. אמרתי שאני בראש שלי אמרתי, אני לא מוכן להיחטף, כאילו, אני מעדיף, כאילו, לבוא מבחינתך להיחטף יותר גרוע. מבחינתי להיחטף יותר גרוע, גם מבחינת ההורים. כאילו, עכשיו השיגועים וזה, לפחות, כאילו, שידעו שהייתי מת, ולא יודע, מה הם עוברים שם, כאילו, אני לא מצליח לעלות על הדעת, אתה מבין, כאילו, להיות חטוף שם, כאילו, לא עלינו. אגב, סתם, זה קצת מוזר שאני שואל אותך את זה, אבל אתה יודע, לא יוצא הרבה פעמים לשאול אנשים שעוברת להם התחושה הזאת. מה זו התחושה הזאת? זו תחושה של בין החרדה, אתה רגע צריך היה לנו זמן ששכבנו בשיחים וממש אתה שומע אותם ואתה מבין כאילו בראש שזהו, כאילו אין לך איך לצאת מפה, המשטרה לא תגיע, הצבא לא יגיע, אף אחד לא יגיע, אתה לבד, בלי נשק, בלי כלום. ואז אני עצמי לפחות, נכנסתי איזה 3 נשימות עמוקות והתחלתי לעשות חושבים כאילו. אמרתי, טוב, אנחנו פה כאילו, אין לי יותר מדי, ראיתי את התמונות כאילו. אני אמרתי לעצמי כאילו, טוב, תשמע, אני מסופק כאילו מה שעשיתי וזה, אני מרשה לעצמי ללכת כאילו מאשר עכשיו לעבור עכשיו שבי של איזה 5 שנים או איזה משהו כאילו שיגרום לי סבל ולמשפחה שלי, כאילו, אני בעיקר חשבתי על המשפחה שלי בקטע של החטיפה. עכשיו היה איזה רגע אחד שאנחנו שופרים שם ופתאום אני מרגיש רוח קרירה כזאת, אחרי הרבה זמן, מרגיש ממש רוח קרירה עוברת ומלטפת לי את כל הגוף, זה היה הרגע שחשבתי כאילו שאני מת כאילו, אמרתי כאילו טוב, הכל טוב, כאילו גם אלוהים אומר לי כאילו הכל טוב, אתה עולה בנחת רוח. וואו. השלמתי עם המוות ברמה של כאילו אמרתי הכל טוב, עשיתי מה שהייתי יכול, ניסיתי להיות בן אדם טוב וזה. ואז ממש באותו נשימה, באותה חשיבה, כאילו פתאום חשבתי על המבט של אמא שלי, כאילו מעל הקבר שלי, או המבט של אבא שלי, כאילו שהבחור הכי חזק שאני מכיר, כאילו ממש דמיינתי אותו בוכה, דמיינתי אותו כאילו מה זה עושה למשפחה, איך הם התמודדו כאילו עם זה, ואמרתי אי אפשר, זה לא יכול, אין סיכוי שככה זה נגמר, אין סיכוי שזה הסוף, כאילו, אין סיכוי, חייב להיות יציאה, אנחנו חייבים למצוא את הפתרון, כאילו, אין סיכוי שככה אנחנו נסיים את זה. וזה באמת מה שלפחות אותי אישית כאילו גם מחזיק ברגעים שאתה נשבר ואתה נשבר שם, כי אתה באמת כמו ברבז במטווח, אני לא סתם אומר את זה. ובאמת המשפחה, כאילו, זה מה שיותר מחזיק אותך, כאילו, שאתה אומר, אם לא בשבילי, בשבילם אני אלחם, כאילו. אבל זה שנייה מעניין אותי, הרוח הקריאה הזאת, עוד לא תדמעות, כי מה התחושה הזאת? זו תחושה טובה, תחושה מרגיעה, תחושה של מה? תשמע, לא משנה כמה אני אסביר לך, וגם אמרתי את זה להרבה אנשים שאני מספר להם את הסיפור, כאילו, לא משנה כמה אני אספר לך את הסיפור וכמה זה, כל עוד מישהו שלא היה שם, וכל מי שהיה שם יכול להסכים טיפה אחד, כאילו. כל עוד מישהו לא היה שם ולא חווה בדם שלו את האנדרנלין, את היצר הישרדות, את האינסטינקטים, כאילו כל מי שלא חווה את הדבר הזה, הוא לא יכול להבין, זה לא משנה כמה אני אנסה להכניס אותך לראש, וכמה אני אנסה להגיד לך מה הרגשות ומה התחושות, כל עוד אתה לא שם, כאילו אתה לא יכול להרגיש את זה, אתה לא יכול, האנדרנלין, החדות, ההבנת סיטואציה פשוט, כי יש הרבה אנשים שלא הבינו את הסיטואציה, ויש הרבה אנשים שעשו בטעות ימינה במקום שמאלה ומצאו את המוות, אתה מבין? אז אתה מבין שאתה צריך להיות חד, לנסות להיות מפוקס כמה שיותר. באמת אחרי שסיימנו ככה במטעים, עברנו לאוטו, קפצנו אליו, התחלנו לנסוע, עכשיו אנחנו התחלנו לנסוע לכיוון דרום כביכול. נסענו עם האוטו, נסענו, סוף סוף הגענו לאוטו, כאילו הרגשנו קצת יותר בטוחים. פתאום אנחנו אחרי איזה 5 דקות נסיעה, אנחנו רואים ממש אש על הכביש, כאילו, כל זה נסיעת עפר כאילו כמובן. אנחנו רואים ממש אש כאילו גדולה. בן דוד שלי החליט שהוא עבר את זה, ואז פעמים ממש עיקול ימינה. איך שאנחנו פונים את העיקול ימינה? סליחה, בנסיעה הזאת אף אחד לא אחריכם. בנסיעה הזאת אף אחד לא אחרינו. אתם נקיים. כן, זה הרגשה, כאילו, עוד פעם, אנחנו ממש היינו בשטח אויב, המסיבה הייתה בין קיבוץ רעים לבארי, ששם היו את הלחימות העיקריות, ואופקים זה לא יודע כמה אחרי, אנחנו כאילו ממש היינו הדבר האחרון לפני הגבול, כאילו שנייה לפני הגבול. עכשיו ברמה שאחרי שאנחנו עושים את העיקול פונים ימינה, פתאום אנחנו רואים בעיניים שלנו איזה סביבות 40-50 עזתים כבר, בלי נשקים אפילו. עזתים, תושבים, אזרחים. תושבים שבאו לחפש אנשים באיפה שהתחבאנו, שבאו לשרוף, שבאו לבזוז, שבאו לאנוס, שבאו
שהם לא תמימים, בוא נגיד ככה, כולם, אני ראיתי אותם בלי נשקים, באו עם סנדלים, באו עם ג'ינסים, אנשים רגילים שבאו פשוט לבזוז. אנחנו שם הצלחנו להסתובב גם, ברחנו שם במהירות. עכשיו המשכנו לנסוע ותבין, מרוב שהיינו בכביכול שטח אויב, מרוב שלא היה שם, אחרי 5 שעות לא היה שם בכלל יהודים, רק ערבים היו שם. אז אנחנו נוסעים איזה שלב, פתאום אנחנו רואים איזה ערבי מולנו. עכשיו בן דוד שלי, לא יודע מאיפה זה יצא לו, כאילו, זה הערבי עושה לנו ככה, בן דוד שלי עושה לו כאילו ערבי, עושה לו ככה, אני גם עושה לו ככה. הוא חשב שנייה, כאילו, שתינו עם חוצות שחורות, עושים לו שתינו ככה, כאילו, משתי החלונות. הידידה אמרתי, התכופף מאחורה. אני אומר לך, ממש עברנו דרכו, כאילו. עכשיו אנחנו ממשיכים לנסוע עוד צד, פתאום אנחנו רואים עוד משתי הצדדים של הכביש, שאנחנו צריכים לעבור באמצע. גם אותו סיטואציה עושים להם ככה, ערבי, וואלה, ממשיכים הם, כאילו, הם גם שתיהם, כאילו, זה בנס, כאילו, אני אומר לך, עוברים ביניהם, נוסעים במהירות, ואז אנחנו רואים איזה מישהו עומד יותר למטה, פתאום ממש הוא מצביע לנו, כאילו, עושה לנו שם, כאילו, פוליסיה, אני מזהיר אותנו מששם יש משטרה, ברמה כזאת, כאילו, שהיינו כל כך לבד. באמת החלטנו שהקשבנו לו לאיפה שהמשטרה, התחלנו לנסוע, כאילו, אתה יודע, אתה טס, בורח, ואז אני חושב אחרי איזה 5.5 שעות פתאום הגענו לכביש. עכשיו, כל הזמן הזה... 5.5 שעות שאתם נוסעים רק? לא, שאנחנו כאילו נוסעים ומתחבאים וכל הבלגן הזה. אוקיי. כאילו אחרי שיצאנו מהשטח, אחרי 5.5 שעות, כאילו, ברגע שהתחיל כל הבלגן, עולים לכביש. עכשיו, אני אישית, כאילו, חשבתי שברגע שנראה כביש, כאילו, הכל יהיה בטוח. עוד לא הבנתי את התמונה, כאילו, של הכביש, כאילו, שכל הנרצחים שהיו לכביש וכל הזה. עכשיו, איך שהגענו לכביש, ישר רשמתי ווייז ירושלים, כאילו, בהתרגשות, כאילו, יאללה, סע, רק ניסע מפה. פותח, רשמתי בווייז ירושלים, פתאום אומר לנו לפנות שמאלה, אנחנו מתחילים לפנות שמאלה, נותנים גז, אחרי זה 250 מטר, פתאום אנחנו רואים אש ענקית, רואים את כל המכוניות שהיו ברחבה, כל המכוניות שכולם ניסו לברוח בהתחלה והיו בשתי יציאות חירום, המחבלים עם מחשימם ירו על כולם ככה, ולקחו את הרכבים של כולם, שמו אותם בהרימה אחת על הכביש ושרפו את כולם. אני אומר לך, אש ענקית. עכשיו אנחנו ישר כאילו צעקתי לבנות שהסתובב, זה מחסום של החמאס, תסתובב. אנחנו מסתובבים, נוסעים לכיוון רעים, נוסעים, פתאום אנחנו רואים כאילו ליד המיגונית, איפה שגם נרצחו מלא אנשים, רואים משטרה ואנשים מכוונים עלינו נשק. עכשיו, אתה יודע, אתה כבר כל כך אין לך אמונה וכל כך, אתה רואה ליד הניידות משטרה כאילו גופות של בליינים וגופות של אנשים, שאתה אומר כאילו, אני לא יודע אם זה חמאס או משטרה, אתה עוצר רחוק מהם, מתקדם, צועק להם יהודים, הם צועקים לך יהודים, ואתה לא יודע אם לענות להם או לא לענות להם, כאילו. איכשהו באמת הגענו אליהם, כאילו, אתה יודע, הוצאתי ממש את כל הגוף מהחלון, הרמתי שתי ידיים, כאילו, שיראו שאנחנו לא חמושים, חשבים ממש שאנחנו ערבים, עד הרגע שלא דיברנו ממש, מולם הם לא הורידו ממנו את הקנה. אתה יודע קצת ערבית? מהצבא? כן, יודע, אני גם גר בפסגות, אבל אתה יודע, מילים בסיסיות, לא לדבר עכשיו. לא שיחה עכשיו, לא. עכשיו אנחנו מגיעים אליהם, אחרי 6 שעות מה שאתה רוצה לראות זה בן אדם עם נשק, זה מה שאתה מחפש, כאילו. באים אליהם ממש, כאילו, עוד רגע לחבק אותם, פתאום צוחקים לנו. תעופו מפה, עדיין יורים פה, כל היישוב פה כבוש, כאילו תעופו מפה. עכשיו, שם השריפה, שם המסיבה, שם כאילו אין לך לנסוע, הכל חסום, כאילו זה לכיוון עזה, כאילו. ממש עוד פעם נכנסנו ללופ כאילו של החניקה כזה, שאתה אומר כאילו רגע צריך לחשוב. התקדמנו מאוד טיפה, פתאום ראינו טנק ואיזה 5 שוטרים ועוד איזה 20 אנשים כאילו מהמסיבה שהיו שם. ישר עצרנו ליד הטנק, הלכנו, נשכבנו שם ליד הטנק, גם תוך כדי שאנחנו ליד הטנק, אנחנו לא מפסיקים לקבל אש על הטנק, והשוטרים שם כאילו, אני לא אשכח את הפנים שלהם, את העיניים שלהם, כאילו צועקים בקשר, תביאו לנו תחמושת, תביאו לנו פה מישהו, אנחנו 5 שוטרים עם אקדחים, 2 אנשים עם נשק ארוך נגד צבא, והורים עלינו RPG, והורים עלינו בלי סוף פיצוצים. אתה ראית בעיניים שלך את ה-RPG? ברור, אתה שומע, אתה מרגיש את הכל. עכשיו אני יושב פה, ופה לידי יש מישהי עם חור בכתף וחור ברגל, פה לידי יש אנשים עם רסיסים בגב, ואין תחבושות, אין איך לטפל, אין איך פנות, אין כלום, כאילו, אני מגיע לרמה שאתה לוחץ כאילו לאנשים, כאילו, אתה מנסה לעשות את הכלום. עכשיו אחרי איזה שעה שהיינו שם, 1.5 שעות בליד הטנק, יעני ברמה של איזה 6.5 שעות אחרי תחילת האירוע, הגיעו באמת 3 דוידים ראשונים, פתאום הגיעו צבא, עכשיו אתה רואה את הצבא יורדים, כאילו, לי אישית, בתור מישהו שהיה לוחם ומישהו שגר פה בפסגות ומכיר את הצבא, ואני גם אחד שמאוד שמח על הצבא, כאילו, באמת אני מעריך אותו, אני מאוד ציוני, לא יודע איך תקרא לזה, אבל
מאוד אוהב את הצבא, כאילו, ואיך שראיתי אותם ומגיעים, ופתאום כאילו מתחילים לעשות על הכיפה הזאת, מאיפה שיראו לנו כל הזמן, מתחילים לעשות חוליות ולדלג וכיתה וכיתה וזה, אתה אומר כאילו, אני בטוח הגיעו צבא. ואז גם שם היה סיטואציה כאילו שהיינו שם מלא פצועים וכאילו עוד לא יכלו לפנות, אז רק את הפצועים וכאילו אנשים היו שם בהלם, אנשים לא הצליחו לתפקד. אז אני הגעתי לרמה שאני כאילו מעמיס פצועים, כאילו תופס אנשים כאילו שעכשיו רקדו איתי עם חורים ביד, חורים בגוף, חורים בכל מקום ומעמיס אותם לדוידים, עושה נגלות כאילו. אני אומר לך, חזרתי כולי דם שהוא לא שלי, כל הבגדים שלו היו דם כאילו. ואחרי שהכוחות הגיעו, תיארו קצת השטח, אחרי עוד איזה חצי שעה 40 דקות הגיעו קצת יותר ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת כוחות. ואחרי איזה שעתיים שהיינו שם כאילו, אז באמת פינו אותנו בליווי של רכב עד לבסיס צאלים. צאלים אספנו חבר והמשכנו לבאר שבע, אספנו עוד חבר וחזרנו לבית בגדול. וואו. וואו זה מילה טובה, כן. אני רגע אז רוצה, אתה יודע, לעצמי לסכם שלי בראש. אז בעצם אנחנו אומרים, הייתם במסיבת המטח, הייתה הבריחה הראשונה למטע הראשון. הייתה הישרדות עם הרכב, דבר ראשון ניסינו לברוח עם הרכב. זה לברוח עם הרכב, ואז שתי היציאות שהיו חסומות. בדיוק. משם התקדמתם למטע הראשון. במטע הראשון הייתם שעה. כל זה אותם מטעים, במטעים בסביבות היינו בסביבות 4.5 שעות. בתוך המטעים? בתוך המטעים. גם במטעים אמרתי לך, עברנו ממקום למקום וחיפשו אותנו שם כי בין מטע למטע גם, שהלכתם לרכב, נסעתם ואז עוד פעם חזרתם למטע. כן. וואו. לא יודע, כאילו, יש לי שאלות. יש לי המון שאלות, אבל בוא תגיד לי אתה, כאילו, שאתה משחזר את זה שנייה אחורה, מה... תשמע, יש כמה תחושות שאני לא צריך לשכוח מאותו יום. דבר ראשון, הרבה דברים כאילו שלא ברורים לי. כאילו, אני יודע בתור חייל קרבי שכל מי שמתקרב לגדר מעזה, כאילו, ישר מוקפץ מסוק, מוקפץ זה, כאילו. אני אומר, איך זה הגיוני, כאילו? איך לא... מה היה שם, כאילו? אתה מבין? משהו לא מסתדר לי. רמת הפקרות שהרגשנו. אני באותו הזמן לא ידעתי שיש גם ברעים וגם בבארי וגם בסדרות וגם... לא ידעתי שיש את כל המלחמות האלה. אני מבחינתי, כאילו, אנחנו לבד, שוכבים, שטח אויב. אני מתקשר למשטרה, לא עונים לי. מתקשר לזה, אף אחד, כאילו, בטלפון, גם כשענו לי, אמרו לי, תסתדר לבד, כאילו, תנסה להסתדר, תתחבא, כאילו, תתחבא. ככה אמרו לנו. ואני לא אשכח, כאילו, היה איזה פעם אחת שהתקשרו בן דוד שלי, אמרו לו, אמא שלך בטלוויזיה, כאילו, היא בסוף לא הייתה, אבל חשבתי כבר, אני כבר בראש חשבתי שאנחנו היחידים שנשארו שם, שכאילו, שכולם מחפשים אותנו. ואחת הפעמים שאנחנו רצים, כאילו, בין המטעים, אנחנו רואים מסוק, עובר, מסוק רב מעלינו. אני כאילו צועק לחברים שלי, הנה, כאילו, באו לקחת אותנו, באו לחץ, קופץ, כאילו, עושה שלום, וזה, כאילו, חושב הם באים אלינו. פשוט רואה אותם, ממשיך, כאילו, אתה יודע, זה היה איזה רגע של, כאילו... ייאוש? ייאוש, כאילו, של... איך אני אצא מזה? כאילו, אף אחד לא יכול לעזור לי, אין לי פה נשק, אין לי פה כלום, מה אני אמור לעשות? ואז אתה חייב להתעשת על עצמך, אתה חייב כאילו לחשוב, לא לזוז, כאילו לזוז כל הזמן. אנשים שלא זזו מתו. מה התובנה הכי חזקה שלך מהדבר הזה? התובנה הכי חזקה שלך? בינתיים, אתה יודע, אני מניח שעוד עם הזמן יצמחו לך עוד המון דברים. דבר ראשון, כאילו, ללמוד להעריך, כאילו, יותר את הדברים היותר קטנים, כאילו, מבחינתי, כאילו, סתם האמא והאבא, כאילו, כאב לי, אמרתי לך שחשבתי על המוות, לא כאב לי עליי, כאילו, אני האמנתי שאני אגיע למקום טוב, אמרתי לך, אני בחור מאמין, האמנתי שיהיה בסדר, אבל... לא היה לך פחד מהמוות? היה לי בהתחלה פחד, ואז אמרתי, כשאתה משלים, זה נשמע עצוב ומפחיד שילד בן 23 אומר לך את זה, אבל כשאתה משלים עם מוות, כאילו, איכשהו אתה... לא יודע, היה לי איזו שלווה כזאת פנימית, כאילו, היה לי כזה שתי נשימות עמוקות, ואמרתי, יאללה, כאילו, הכל בסדר, כאילו, הכל טוב, יהיה בסדר, אני סומך על אלוהים ויודע שהוא מתכנן לי מסלול, ויהיה בסדר, יהיה בסדר, כאילו. וואו. אם אתה עכשיו, מה זה צריך? אתה אומר, מסר לכל מיני אנשים. אם אתה יכול לחלק את זה רגע. מה המסרים שלך שהיית רוצה עכשיו להגיד? דבר ראשון, הייתי רוצה להגיד משהו באמת למדינת ישראל, כאילו, לכלל האנשים, כאילו. לכולנו. לכולנו. לא לממשלה. לא לממשלה, דבר ראשון לכולנו. אני יצאתי מהתופת הזאת, אני חוויתי את זה, אני ראיתי את האנשים האהובים שלי, כאילו, מתים וחטופים וזה.
ואני עצמי לא נשבר, אני עצמי נשאר חזק, ואני עצמי כאילו יודע שאנחנו צבא חזק, ואסור לתת להם את המקום הזה כאילו לנצח אותנו מהבחינה של הסרטונים ומהבחינה של זה, כי אנחנו יותר חזקים מזה. אנחנו כל החיים ינסו להרוג אותנו, כי אנחנו יודעים, אנשים, זה מה שהם רוצים, אבל אנחנו חייבים להישאר חזקים, לא בשבילי, לא בשביל זה, בשביל אנשים שמתו. קשה להגיד את זה, אלי היה סמל, כאילו, זיכרונו לברכה, אלירן. הוא היה איתי בצבא, והוא היה סמל שלי, ובאמת הוא דאג לי מאוד כל הזמן, והייתי קצת בעייתי יותר, והוא שמר עליי, ובאמת דאג לי, ושהשתחררנו היינו שומרים על קשר, והיינו יוצאים למסיבות, והבן אדם התארס לפני חודשיים, כאילו, הוא היה באמת בן אדם שמח, וזה התארס לפני חודשיים, הגיע שם למסיבה. עכשיו, ממש אני זוכר, כשהתחילו הטילים שהיינו בהתחלה ברכב, עוד כאילו שאנשים ברחו והתחילו היריות, אז אנחנו כאילו עלינו על הרכב, נסענו, ואני זוכר אותו, כאילו, הוא תמיד היה לוחם, הוא היה מבט של זה, ופעם ראשונה שהסתכלתי לו בעיניים וראיתי כאילו מבט של מפוחד, שלא יודע, שלא זה, אבל מצד שני, כאילו, את המבט של הלוחם, של לעזור לאשתו, לארוסתו וזה, ולשמור עליה. הם באמת נכנסו למחולה של הפח, אני לא יודע כאילו באמת איך זה נגמר, אבל אחרי זה מתו. ובהתחלה היה לי קשה, כאילו, ואז הבנתי, כאילו, אלירן היה בן אדם שמח, כאילו, הוא לא רוצה עכשיו שכל החיים אני עצוב וזה, כאילו, הם רוצים שנשמח, כאילו, פה, שאנחנו נילחם, שהם לא סתם מתו כמובן, אבל אי אפשר לוותר, כאילו, אנחנו כן צריכים לחזור ולשמוח וליהנות, כאילו, כי זה העוצמה שלנו, הביחד. ראית עכשיו, כאילו, כל הפילוגים שהיו, שאני חושב שזה מה שגרם למלחמה הזאת, החמאס הרגישו שהם... כן, זה מה שאתה מרגיש? אני מאמין שכן, שכאילו כל הפילוג הזה של ימין, שמאל, של הפגנות, של דמוקרטיה, של... לא יודע, של מלא דברים שהם נראים לי הזויים, כאילו, בוא'נה, אנחנו מדינה אחת, כאילו, אז מה אם הימין ניצח, אז מה אם השמאל ניצח, כאילו, הכל טוב, אנחנו אפשר לחיות עם זה. וכל הפילוג הזה גרם כאילו לשנאה בעם, אפילו אני כאילו שאני באמת אחד שאוהב, כאילו כבר היה לי קשה לראות את ההפגנות, היה לי קשה זה, כאילו אתה מבין, כבר הרגשתי עצבים ועכשיו אני אומר לעצמי, יאללה, שחרר אותך, כאילו כולם אחים שלך, בסופו של דבר ההוא השמאלנים בערים בא והציל כאילו אנשים, והזאתי שתמכה בכלל בחמאס עכשיו יושבת שמה, וכאילו אתה מבין, כאילו בסופו של דבר לא עניין אותם מי ממו, עניין אותם שאנחנו יודעים, ואם הם זכרו את זה, אז מי אנחנו שלא נזכור את זה, כאילו לא סתם אנחנו פה, לא סתם כאילו משהו מאחד אותנו, וזה הכוח שלנו, אני מאמין, כאילו. ומסר, ממש בוא, אם היית צריך להגיד משהו לכל, נגיד לממשלה. וואי, את האמת, אני אגיד לך, בתור עצמי, אני אחד שמצביע ימין, כאילו, ומאוד ימני. כן, הרגשתי אכזבה מאוד בהתחלה מביבי או כאלה לא דיברו, הם נעלמו לי. ביבי נעלם לי בהתחלה, אתה מבין? כאילו, הוא לא דיבר, הוא לא לקח אחריות, הוא לא היה במצלמות. עכשיו, אני לא יודע בדיוק מה הסיפורים שם ומה לא הסיפורים, ואני גם לא נכנס לזה. אני פשוט רוצה להגיד להם שישדרו בשבילנו חוזקה, ושיראו כמה אנחנו חזקים, וכמה אנחנו מעל, וכמה... זה כלום ושום דבר, כי עכשיו אני יודע מבני דודים שלי שהם גרים בתל אביב, אני יודע מאנשים שגרים בכל המרכז, אנשים מפחדים, באמת מפחדים, כאילו. וזה אסור להגיע לסיטואציה כזאת, אסור שאנחנו נפחד לא להסתובב ולא כלום, כי זה הבית שלנו, אין לנו מקום אחר. אפילו ביידן אמר את זה, כאילו, מה שטוב בארץ ישראל זה שאין לנו מקום אחר, אין איזה מדינה שאני יכול לעבור אליה. זה פה המדינה שלי, זה הבית שלי, כאילו, אז אסור לנו לפחד, ואני אבקש מהמנהיגים שלנו, כאילו, שיערו את החוזקה הזאת, שיעבירו את המסר הזה לבית, כאילו, לאנשים. אנחנו פה ואנחנו כאן כדי להישאר, ממש ככה. אם היית פוגש עכשיו עוד מישהו, נגיד, מהמסיבה, נגיד אפילו שאיתנו או שלא איתנו, מה לא היית רוצה להגיד? מה היית רוצה להגיד לו? כן. מישהו שהיה איתך במסיבה, לא יודע, כל בן אדם, לא בהכרח. לפני כאילו הסיטואציה או עכשיו? עכשיו. דבר ראשון להביא לו חיבוק, ואמרתי לך, הדברים שהניצולי נובה עברו כאילו, זה לא משנה כמה ננסה לשתף אנשים אחרים או כמה זה רק אנחנו חווינו את זה, רק אנחנו היינו שם, כאילו, נסנו על נפשנו ממש כמו בשואה, כאילו, אתה מבין? אז דבר ראשון זה פשוט חיבוק, והוא יספר, לכל אחד יש סיפור אחר, כל אחד יש לו סיפור מטורף, כל אחד ניצל בדרך נס אחרת, כל אחד בא לו המלאך שלו. אותי זה אישית זה מרתק, כאילו, לשמוע כל הסיפורים האלה וזה, ופשוט לשמוע ולתת לו לפרוק ולתת לו את המקום הזה, כי אני מכיר הרבה אנשים
שלא יכולים לספר לחברים שלהם ולא מצליחים, כאילו אין להם איך, כאילו הם לא יודעים איך לשתף את זה, איך לדבר עם זה. מה, כאילו כי קשה להם להוציא את זה? קשה להם להוציא את זה, אנשים קצת מסתכלים עליהם מוזר, כאילו זה חוויה, כאילו עוד פעם, זה משהו באמת לא מהעולם הזה, זה משהו נוראי. וכשאתה חווה, כשאתה פוגש עוד מישהו שהיה איתך שם, אז זה הרבה יותר קל להיפתח איתו ואתה מרגיש הרבה יותר בנוח. יש נגיד את הנובה אלפ הזה, כאילו שעושים כל מיני מפגשים של כל האנשים שנצלו מהנובה וזה. התחיל עכשיו? כן, התחילו. אתה רוצה ללכת לזה? הלכתי, הייתי שם כבר איזה כמה פעמים, ווואלה זה באמת, זה מקום כאילו של שנטי, שכולם יושבים שם כאילו על הדשא. אתה ממליץ למי שהיה שם ללכת? כן, אני ממליץ, אני אחד כזה שהוא לא דברן גדול וזה, ובכל זאת הלכתי שם ופתחתי ונפתחתי, ואני באמת ממליץ ללכת, לדבר על זה, לפרוק את זה, כי חווינו משהו, כאילו זה לא משהו רגיל, אתה מבין? גם באת לפודקאסט. באתי לפודקאסט. באת לפודקאסט של עסקים בכלל. באתי לפודקאסט של עסקים, אתה מבין כמה המצב פה הזוי? אבל אני אגיד לך מה. עכשיו אני אגיד לך מה אני רואה בתור בן אדם מהצד. אתה יודע, הרבה פעמים בעולם העסקים אתה מחפש אתה יודע, בן אדם שהצליח, זה בסוף היום לא רק הפעולות שעשה. כי אם עכשיו אתה תשאל אותי איך ביל גייטס, איך אילון מאסק הצליח, אני אראה לך מה הוא עשה. אני אתן לך תוכנית מאוד ברורה, הוא עשה א', ב', ג', ד', ה', ו', והוא הגיע לתוצאה. זה לא קשה. נכון. מה שרוב האנשים מחפשים זה את המנטלי. ומה שאתה עברת, זה, אתה יודע, אם אני מדבר במונחים של עסקים, זה בית ספר לעסקים הכי מטורף שעברת. כאילו, עכשיו לדעתי לא יהיה לך פחד בשום סיטואציה בחיים. כי לא סתם שאלתי אותך על התחושה הזאת של לפני המוות, אתה יודע, בסוף זה הפחד הכי עמוק שיש לאנשים. זה הפחד, אתה יודע, אפילו פחד של סתם, אני אומר, ללכת לפגישת עסקים או לגבר להתחיל עם בחורה, בסוף מלמטה זה פחד ממוות. נכון. אם אתה עברת את זה, אתה מעל כולם. אז מבחינתי, כאילו, בביזנס, אתה יודע, אולי את הפעולות, אתה רק בן 23, אתה תעשה אותם. אבל במנטלי כבר עברת. כן, בגלל זה אני חושב שהרבה אנשים ששם, כאילו, זה תלוי איך אנשים לקחו את זה. אני עוד הצלחתי באמת לקחת את זה לצורה בריאה, כאילו, לצורה שטובה, ואני משתף על זה, אבל יש אנשים שהתפלפו מזה. כאילו, יש אנשים שלא ירדמו, יש אנשים שיכנסו לישון רק מתחת למיטות שלהם, יש אנשים שיפחדו מהלילה. תגיד, מה זה עשה לך בקשר של אמונה בקדוש ברוך הוא? וואו, אותי... אני בן אדם, באתי מבית דתי, כאילו, ההורים שלי דתיים וזה, והיה לי שנים של עליות וירידות, אבל האמונה אצלי משהו שמאוד, כאילו, אי אפשר לפגוע בו. אני מאוד מאוד בן אדם שמאמין, ואני מדבר איתו הרבה ומשתף איתו הרבה, ווואלה, אני מאמין באמונה שלמה, כאילו, שזה רק הקדוש ברוך הוא שיוצא אותנו שם. כאילו, זה פשוט היה נס אחרי נס שהם פשוט היו ניסים גלויים, כאילו אומרים שאין ניסים, אני ראיתי בעיניים שלי ניסים גלויים, בעיניים שלי כאילו שהם הולכים לידינו ושהם לא פגעו בנו כאילו ברכב, וזה לא הגיוני כי כל כך הרבה יגעות שאמרנו שכאילו, אתה אומר, היה פה איזה סייעתא דשמיא כאילו, ואני לא איזה בן אדם עם פאות וזקן, כאילו, אני אומר לך באמת, אלוהים שמר עלינו כאילו, וכן אני משתדל יותר והלכתי ואמרתי הגומל והייתי בבית כנסת ומנסה קצת יותר שבתות, כאילו, זה כן משהו שאני מרגיש שמאוד קרב אותי, כאילו מאוד... יש לך יצר נקמה עכשיו? כן. אתה רוצה לנקום? כן, אני אגיד לך את האמת, כאילו, בהתחלה שאלו אותי את זה ביומיים אחרי, אמרתי כאילו לא וזה, ועכשיו אני יודע להגיד שכן, כאילו אני רוצה שאנשים בדרום יחזרו לגור כאילו בשקט, בלי שיהיה את המחשבה הזאת כאילו של אולי יכול לקרות, או אולי, וכיתות כוננות, איפה יש כיתות כוננות? איפה יש דבר כזה כיתות כוננות? כאילו, יאללה רבאק, תנו לגדול בשקט, הם רוצים להיות שכנים שלנו, תהיו שכנים שלנו, הם לא רוצים, יאללה סלמת, כאילו. באמת אי אפשר, כאילו, כל החיים רודפים אותנו, אני מרגיש כל החיים את החניקה הזאת. די, כאילו, כבר חלס. אתה חושב אולי שהגיע הזמן אני אגיד לך משהו שאני חושב. שזה שאנחנו כל הזמן מדברים בשפה שאנחנו צריכים להגן על הבית, אתה יודע, אומרים, ההגנה הכי טובה זה התקפה. אנחנו לא מתקיפים. אנחנו פעם לא אומרים אמירה חיובית, אנחנו פה כי כאן אנחנו צריכים להיות. זה תמיד, זה הבית, אז אנחנו צריכים להגן על הבית. אבל לא, אנחנו הולכים להיות פה, לא משנה מה. אז אתה לא מרגיש שדווקא כאילו, זה משהו שבא ללמד את זה? אני מאוד חושב את זה. גם עוד פעם, אנחנו גרים פה באיו"ש, כאילו, יש כל הזמן זה, אני תמיד חשבתי שבשביל הריבונות ובשביל שנהיה פה באמת חזקים, אנחנו צריכים כן להיכנס לכפרים וכן לבוא ולהחרים את כל הנשקים, וכן מי שלא מתאים לו לבוא לקחת את כל המשפחה שלו ולזרוק אותו מפה.
כמה שאני ימני וזה, אני מאוד, יש לי חברים ערבים וזה, כאילו אין לי בעיה באמת עם ערבים, אני באמת חושב שהם גם רוצים לחיות בסופו של דבר כמונו. אבל הם צריכים, בשביל זה הם צריכים לשנות את כל האג'נדה שלהם, מהלימודים, מהגנים, מהחינוך שלהם, כאילו, כי זה מה שהם מחנכים אותם בסופו של דבר, להרוג את היהודים, ושהיהודים גנבו להם את האדמה של סבא שלהם, ולא יודע מה עוד. ואני חושב שאין בעיה שהם יגורו פה, כאילו, צריך להתמודד עם הסיטואציה הזאת, כאילו, אבל מי שאוהב את המדינה, מי שמעריץ את המדינה, מי שלא, אז כאילו, סלמת, יש לך פה עוד מיליון מדינות ערב, ליהודים אין פה עוד מיליון מדינות מסביב. תגיד שאלה, ואני שואל דווקא אותך, כי הרבה אנשים, כשאני מדבר איתם על זה, כאילו, זה סתם זה. איך אתה רואה היום אכזריות במלחמה? זאת אומרת, האם אנחנו צריכים להיות רחמנים ומה שנקרא מוסריים, אני לא אעשה מרכאות בכוונה כדי לא להגיד מה אני חושב, או שאנחנו לא, אנחנו צריכים להיות אכזריים, מאוד אכזריים אפילו, אחרי מה שקרה. אני חושב שאנחנו, כמה שזה קשה להגיד, לא צריכים להסתכל לצד השני, כאילו לא צריכים לחשוב על ההוא ועל ההוא, ואם אתה יודע שיש לי עכשיו מפקדה של 2,000 מחבלים מתחת לבית חולים, שלח שם איזה מסרון, תגיד להם כולם, כל מי שרוצה לשמור חיים שלו שעוף עוד שעתיים מפציצים פה וזהו, להרים אותם. ואין מה לעשות, כאילו, בשביל השקט שלנו, כאילו, אנשים שם ימותו, ועוד פעם, אין לי איזה שנאה כלפי ערבים, כאילו, משהו מיוחד, אבל אני ראיתי אותם בעיניים שלי, זה לא היה מחבלים שנכנסו לארץ, זה לא היה מחבלים שאנסו את הבנות, זה לא היה מחבלים שזה, אתה יודע מי אנס את הבנות ביישובים? זה הפועל הזה שהיה נכנס כל יום והיה מסתובב, הוא זה שצריך להם מפה ואמר להם איפה יש כלב וכמה בתים יש אצלו וכמה זה. מי שנכנס זה היה זקנים, מי שנכנס זה היה ילדים, זה היה נשים, כאילו, זה העזתים עצמם, כאילו. אין לי טיפת חמלה אליהם, טיפת חמלה, כאילו. אין לי בעיה שיברחו, שינסו להגן על עצמם, כי יש שם אנשים ואני מאמין שהם נורמטיביים ושרוצים פשוט לחיות. אבל אז הם שיברחו, הם שיברחו, אבל גם הם, כאילו, כמה שזה כואב להגיד את זה, אם הם ימותו, כאילו, שימותו, כאילו, הם לא אוהבים אותנו, אף אחד מהם לא אוהב אותך, אף אחד מהם לא צריך להיות איתך בשלום, וזה בתודעה שלהם, בזה שלהם, הם רוצים להרוג אותך. אתה שמעת, לא יודע אם שמעת איזו שיחה של איזה מחבל אומר לאבא שלו, כאילו, תוך כדי שזה, עכשיו יצא, התפרסם. רצחתי 10 אנשים, כאילו, והוא אומר לו בהתלהבות, כאילו, וזה, ואני אומר, כאילו, באיזה עולם, כאילו, הוא רוצח, הוא מדבר עם טלפון של יהודיה, וואלה, אתה יודע מה? באמת, אני אומר לך ברצינות, אם חמאס היו באים, נכנסים רק לבסיסים, אפילו הורגים את כל החיילים, לוקחים שבויים, אבל רק חיילים, והיו נלחמים כמו גברים, וואלה, לא היה לי מה להגיד. וואלה, תבואו, תיכנסו וזה, כאילו, הכל בסדר. אבל ברגע שהם נכנסו, הם לקחו ילדים קטנים, הם לקחו סבתות, הם לקחו זה, אין להם חמלה, אין להם חוקים, כאילו, וזה דאעש, ומה דאעש עשו, מה ארצות הברית עשו עם דאעש? מחקו אותם, ולא עניין אותם אם יש אוכלוסייה או אין אוכלוסייה, כי הם לא טוב, כאילו, הם היום פוגעים בנו, מאחר הם יפגעו בהם, כאילו, זה רגע, צריך לקטוע את זה. אז לדעתך אנחנו צריכים גם להילחם איתם בלי חוקים? אנחנו צריכים להילחם איתם בלי חוקים. אוקיי. בכל זאת, יש לנו את הלב היהודי, כאילו, שאנחנו לא נוכל, כאילו, אנחנו נראה שם 3 ילדים קטנים ואנחנו נתפרסס, אבל כן, שאנחנו ניכנס אני בראש שלי עד עכשיו היה פשוט להכניס איזה גז לתוך כל המנהרות ולהרוג אותם שם, אבל עכשיו אני לא יודע אם החטופים וזה, הכל נראה לי בלגן סומך על המדינה, אני יודע שהם יודעים מה הם עושים. כאילו, לא סתם לא נכנסנו עד עכשיו. אתה מאמין במדינה? אני, עם כל מה שעברתי, אני מאמין במדינה. ואתה אוהב אותה? ואני אוהב אותה, כן. טוב, תשמע. לא פשוט. לא פשוט, באמת לא פשוט. אבל, אגב, אתה, אחרי שחזרת, מיד רצית לחזור להילחם. אני קיבלתי צו 8 תוך כדי שהייתי שמה, כאילו המ"פ שלי התקשר אליי, אמר לי, ניסה להסביר לי את הסיטואציה, אני תיקנתי אותו, היית צריך להגיד לו, אני אסביר לך, אני פה כבר. אמרתי לו, תשמע, אני מאחורי טנק, יורים עליי RPG, כאילו, אני אתפנה קצת, אני אחזור אליך. תראה, אני לא יודע, אתה אומרים, פעם שמעתי משפט כזה, שזה משפט קצת מורכב, מה ההבדל בין קומדיה לטרגדיה? זה שבטרגדיה הגיבור לא מודע לעצמו. מה הכוונה? שאתה יודע, החיים בסוף היום, הקדוש ברוך הוא מסובב לנו חיים שהכל יכול לקרות, מי כמוך יודע. ואם לקחת יותר מדי ברצינות את החיים, זה קצת חוסר מודעות. אז לכן קומדיה, זה שצוחק, הוא דווקא מודע, הוא מבין, הוא יכול לצחוק על החיים. אבל מי שמהכל עושה דרמות, הוא קצת לא מודע. אז אני אומר, הסיטואציה הזו שאתה מתאר, שהמפקד מתקשר אליך, ואתה אומר לו, תשמע אחי, בוא אני אסביר לך. בוא אני אסביר לך, בדיוק. אז זה קצת מצחיק, אתה מבין שזה יכול להיות קומדיה. כן.
אם זה לא היה כל כך... אם זה היה קצת קומדי, אבל כן, לא, אני מבין מה אתה אומר. כן, לא. לא, אתה מחייך שאתה אומר את זה. זה כן קומדי, זה כן לא צריך, כאילו, אתה יודע, בכל זאת הוא מתקשר לך, תשמע, זה, לא, תשמע אתה, כאילו, בכל זאת, יורים עלינו וזה. כן, רציתי לצאת ישר, האמת, לצו 8, כאילו, ממש באותו מוצ"ש, התקלחתי וזה, ממש התחלתי לבוש בו את המדים. אמא שלי ממש כאילו התחילה להילחם איתי, אמרה לי לא משנה מה, אני לא נוסע, כאילו אני חייב להיות בבית, להירגע, כאילו אתה יודע, גם אמרתי לך, חזרתי מלא דם בהתחלה, כאילו לא דם שלי, של אנשים שפיניתי שם פצועים. אז אמא שלי ראתה אותי, כאילו אמרתי לה שלא נפצעתי, פתאום לא ראתה אותי, כאילו נפל לה הלב. ואז היא הבינה שזה לא שלי וזה, ואני הייתי באמוק לנסוע, היא לא נתנה לי. באמת נשארתי בבית יומיים, כאילו עד יום שני באתי לנסוע, התקשרתי אליהם, אמרו לי שאין להם מה לעשות איתי. יש להם 130% של מילואים, יש להם אובר סדק וזה, ומאז אני מחפש כאילו איך להשיג את עצמי. עכשיו אני בעזרת השם מצטרף לכיתות כוננות בפסגות. אבל אתה מחפש לעשות, זהו. אני מאוד חושב אמרתי לך, מרמה שהגענו לשם כמו ברבזים במטווח, ובאמת רצים על נפשנו שאין לך מה לעשות. עד השלב הזה שהגיעו צה"ל, כאילו, ופתאום ראיתי אותם בעיניים שלי עושים את הדילוגים ואת הזה, ואמרתי, כאילו, זה מה שאני רוצה, כאילו, זה מה שאני חושב ייתן לי את התרופה לנפש, כאילו, כשאני נלבש את הווסט ועם מדים ונשק ועם כל החברים שלי, כאילו, בכל זאת עשיתי את כל ההכשרה שלי ואת הכל בשביל היום הזה. בשביל היום שאני אצטרך לבוא ולהגן על הבית, וכמה שזה יישמע אבסורד, כאילו, גם לאכול כדור בשביל שאחותי תוכל לישון בשקט בלילה, אתה מבין, כאילו? וזה היה מרגיש שזה הייעוד שלי, כאילו. וואו. כן, במיוחד אחרי מה שעברתי, כאילו, במיוחד אחרי מה שחווינו, כאילו, כמו שאמרת, יש אנשים מהשואה שחזרו מהשואה ובאו לפה להילחם בארץ, אז זה אותו דבר, כאילו, זה באמת אותו דבר מבחינתי. אתה יודע, תוך כדי שאתה מדבר, הרבה פעמים יש ביקורת כאילו על הדור הצעיר עכשיו, שהם מפונקים, שהם לא יודעים מה זה מלחמה, שהם עצלנים וכל מיני דברים כאלה. ותראה מה זה, זה לא נכון. כאילו, אשכרה אנשים, כמו שהדבר הזה, שאחרי השואה, שזה היו אנשים, מנטלית הם היו שונים מאיתנו. אתה יודע, הם התחנכו שונים. אבל אתה רואה שזה אותו DNA. זה אותו DNA. ברמה של אנשים שכמו בשואה, התחבאו מתחת גופות, לקחו את הדם של החברים שלהם. אבל הקטע איתך, אני אגיד לך מה הקטע גם, שאתה... אתה יודע, ניחא כשאתה אומר, כשהייתי בסיטואציה, כי היה לי מלא אדרנלין בגוף, ואני חייב עכשיו לשרוד, אז אני לא היית משותק. אבל עכשיו אתה גם פועל. כי תשמע, היה לי איזה 3 ימים, 4 ימים בבית שכאילו כן מתכנס בתוך עצמי וכן מנסה פלשבקים והרבה מחשבות, עוד פעם כאילו של למה אני, איך אני, ופתאום אתה רואה את הסרטון ההוא ואתה רואה אותם במצבים של המסיבה, כאילו, הבן אדם שיש לי סרטון כאילו שלו רוקד לפני 10 דקות, עכשיו הוא בשבי חמאס. ואתה כן חושב וזה, והבנתי שהדבר הכי טוב, כאילו, לפחות בשבילי, עוד פעם, זה כל אחד יש לו, הוא יכול לתרום בזה, הוא יכול לעזור בזה וזה, אבל אני לפחות בשבילי, כאילו, לעשות, לעבוד, לפעול, כאילו, במיוחד משהו שקשור לצבאי, זה התרופה הכי טובה שלי, כאילו, זה מה שממלא אותי עכשיו, אתה מבין? לא בא לי עכשיו ללכת לעבוד, לא בא לי לזה, בא לי ללכת ולהיות קשור למערכה, בא לי לבוא ולהגן על הבית, כאילו, זה מה שבאמת בא לי, כאילו, אתה מבין? וזה בסופו של דבר שנסיים את הכל ושננצח, אז נכון, אני אהיה עצוב על חברים שלי, כאילו, ויהיה כואב, אבל אני יודע שלמעלה, כאילו, כמו שאני הייתי קרוב. מה הולך להשתנות לדעתך בעם ישראל אחרי זה? כי אני לדעתי ברור שדברים לא יישארו כמו שהם היו. קרה פה משהו משמעותי בכל, אתה יודע, בכל הרמות. תשמע, מה אני מקווה שיקרה? כן. מה שאני מקווה שיקרה זה שנלמד להגן על עצמנו מבעוד מועד, כאילו שלא יקרה דברים ונגיד אוי, כאילו שפה באזור איו"ש, כאילו לבוא ולהיכנס לתוך הכפרים ולקחת את כל הנשקים. לבוא ולא להיות פריירים, כאילו טיל אחד מהצפון, לבוא ולשרוף להם שם כל היער, כאילו להיות הישראלי המשוגע, כאילו להבין מי בעל הבית, לדבר בערבית, כמו שאומרים. לדבר איתם בערבית. ומבחינה לאומית, כאילו, מבחינת אני, אתה, הוא, כאילו, יאללה רבאק, כאילו, עזבו אתכם פוליטיקה, כאילו, בוא נהיה אנחנו, כאילו, בוא נהיה עם ישראל, כאילו, אתה ראית איך התאחדנו ביום, 300,000 כאילו מגויסים בכמה שעות, כאילו פוטין מחפש, כאילו משלם לשכירי חרב שיבואו. ואנחנו כאילו כולם, אתה ראית אותם, כאילו הוא אמר סרבנות והוא אמר זה, אבל כולם ברגע האמת כל הטייסים כולם התייצבו באמת ברגע האמת, אף אחד לא השאיר אותנו, וזה מה שאני חושב שאנחנו צריכים לקחת מפה, כאילו
אני היום רואה יהודי, כאילו, רק רואה אותה, אני עושה וואלה, אתה בר מזל, בא לי להביא לו חיבוק. באמת ברמה כזאת, ואני רוצה אני מאחל שזה יישאר ההרמוניה הזאת, וכאילו, לא משנה אם ימין, שמאל, לא משנה מה. אתה יודע, אני אגיד את זה לסיום, ששמעתי שיעור תורה בשבת, אתה יודע, בתורה יש מה שנקרא ייחוד. ייחוד זה אומר שעם ישראל מתייחד עם הקדוש ברוך הוא, ויש כל מיני רמות לזה. אז יש ייחודים הכי עליונים, שזה מקובלים והדברים הכי גבוהים שיש בתורה. אז כתוב שלפי הקבלה, שהייחוד הכי גבוה זה כשמישהו מעם ישראל מוסר את הנפש. זה הייחוד הכי גבוה. עכשיו, ברור לכולם שמה שאתה עברת זה המסירות נפש על עם ישראל. כי ברור לכולם שלמה תקפו אותך. אז אני חושב שאתה עכשיו במדרגה, כמה שזה נשמע, אתה יודע, אני לא רוצה עוד להוסיף לזה, אבל אתה במדרגה עכשיו שאתה יכול לברך את כל עם ישראל. אתה הגעת, זה המדרגות שהכי גבוהות, זה האנשים הכי גדולים בעם ישראל. אז מה אתה רוצה תברך את עם ישראל? ואני אברך, דבר ראשון, באמת שזה אחד החשובים לי, זה לברך אותנו שנחזור, כאילו, שיחזרו החטופים הביתה בשלום בעזרת השם כולם. לברך אותנו שננצח במלחמה הזאת ונכריע את האויב, כאילו, לא יהיו פה שאלות. אמן. ושבעזרת השם אנחנו נצא לדרך חדשה עם ישראל, כאילו היה פה הרבה שנאת חינם, אני רוצה לחזור כאילו להסתובב ברחוב ולחייך כאילו, זה מה שאני מאחל, ושנחזור להיות שמחים כאילו, שחייב כאילו, אולי זה לא יקרה בחצי שנה הקרובה, אבל לחזור למסיבות ולחזור ליהנות ולחזור כי אנחנו חייבים, כי נפלנו ולא נשברנו, כאילו אנחנו חייבים כאילו, אם לא בשבילם ובשבילם, באמת, כי אם לא, אני בטוח כאילו מאחד שהקים את האש, כמעט הייתי מלאך, כאילו אם הייתי רואה כאילו את המשפחה שלי לא מתקדמת, לא יודע מה מלאכים חושבים באמת, אבל בתחושות שלי כאילו הייתי נקרא, כאילו הייתי רוצה למסור להם, כאילו לצעוק להם, תמשיכו לחיות, תמשיכו לשמוח, כאילו לצרוח להם את זה איכשהו. אז אני בטוח שזה גם המסר שהם רוצים להעביר לנו, ואני מאחל לנו שכל הפצועים יחלמו ושנחזור לשמוח ושנחזור לשגרה בעזרת השם. אמן. אני מאחל לך שקודם כל תמשיך להיות חזק כמו שאתה ועוד יותר. בעזרת השם. פשוט תצליח, אתה יודע, כתוב ברמב"ם שמי שעבר את מה שאתה עברת יש עליו ברכה. מי שהלך לקדש את השם יש עליו ברכה. ומובטח לו ולזרעו לאשתו וזה, אז בעזרת השם שתתחתן, אז תהיה לך אישה שיהיה לה הרבה ברכה ויהיה לכם זה. זהו, זה מה שאני מאחל לך, ואני ממש תודה לך שבאת. בכל זאת מישהו רוצה להכיר אותך, לדבר איתך, יש לך אינסטגרם, רשתות. אורי אלון אני אעשה לינק למטה. בסדר גמור. אורי, תודה. בכיף.